לא מפקד, לא מפקד, חיובי, חיובי, לא מפקד, לא מפקד, חיובי, חיובי, לא מפקד, חיובי, לא מפקד, חיובי, לא מפקד, חיובי, לא מפקד, לא מפקד. יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב על הדרך. צריך הסעה. צריך הסעה. יחידות של האויב על הדרך! אני טוען! בוא נזוז! יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב על הדרך. תודה אחי. תודה אחי.
אנחנו צריכים גיבוי, האם קיבלתם? אנחנו צריכים גיבוי! במון השען? במון השען? במון השען? במון השען? במון השען? במון השען? תודה אחי, יחידות של האויב על הדרך. פרקנו שיטה על המוצב. קורא קריבון! קורא קריבון! קח תחמושת, פה! צריך הסעה? קח תחמושת, פה! קח תחמושת, פה! צריך הסעה? לא מפקד! Да. Да ну-то слышал, если ты не знаешь отключить микрофон, что ты делаешь в фейре, просто непонятно. Ну, мануал читать надо для начала, там, не знаю, поиграть про старый БФ, не знаю. אני טוען! יחידות של האויב על הדרך! יחידות של האויב על הדרך! אנחנו צריכים גיבוי, האם קיבלתם? אנחנו צריכים גיבוי, האם קיבלתם?
יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב, יחידות של האויב על הדרך. הם קוראים אותנו, תיסוגו, תיסוגו. נבקש להצניח אספקה עבור. תודה אחי. יחידות של האויב על הדרך. יחידות של האויב על הדרך. בואו אחריי. Thank you.